מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום. זה מתחיל ממני וממשיך אליך גם. זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן. זה מתחיל בדמיון וממשיך למציאות. זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות. זה מתחיל בצער וממשיך למסע. זה מתחיל מאדם אחד ועובר לאנושות כולה. יש 1000 אנשים ולכולם דעות, 1000 מתלבטים אם לחיות או להיות סתם בן אדם. כלוא בין החומות של הפחדים שלו, של אנשים שלא העזו לנסות. תהיה האיש שלא פחד, שלא חשב יותר מדי מה יאמרו ואם כדאי. הכוונה תהיה לך כיוון.